לא, אני לא יודע. כחום היום. כחום היום. והשרב גם הוא לא יפחידני, כי יש לי פנאי לשבת ולחלום על היפה אשר אוהב עינני. שתו הדרים בחליל, לכם עניים לי. אף פעם לא נהייתם עניים לי, אף פעם לא נהייתם עניים. זה חבל נורא. שובי ציפורת, את לפרוח, בוא נגניתי תחס מדר. בושם לימוני, צד התפוח, גשם הלך וחורף עבר. מי יביא לך זו האיגרת, מי יסעך קלה אל גני. כן לך אבנה על בל וצמרת, ריח תפוח, אודם שני. מאיפה זה? זה מתהילים, לא? אודם שני. מאיפה זה? אם כבר שיר השירים, אבל זה גם לא משם. שיר השירים זה... מה? לא, זה לא מאודם השני, זה לא משיר השירים. לא, זה לא משיר השיר. זה אולי נשמע, אבל זהו. זה לא? יש לי... הנה, פרק ט', כן, בראשית פרק י"ח, כן? וירא אליו יהוה בעולנו מראה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. תראה לנו באצבע? כן. כחום היום. וירא אליו יהוה בעולנו ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא את עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו, וירץ לקראתם מפתח האוהל, וישלחו ארצה. ואמר אדוני, אם לא מצאתי חן בעיניך, אל תעבור מעל עבדיך. ייקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם, וישנו תחת העץ. ויקחה פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבור, כי על כן עברתם על עבדיכם, ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ואומר, מהרי 3 שאים קמח, סולת תלושי ועוגות. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן על הנער, ויאמר לעשות אותו. ויקח חמאה וחלב בן הבקר, אשר עשה, ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויאכלו. זה הקטע של האירוח. אם מהר בצעד בטוח, טוב ללכת בדרכים. זה שיר ל-Walk About Love. בואו, אתם יכולים ללכת למדורה הראשית שהם מחפשים באמת מנגן בגיטרה והם לא יודעים מה לנגן, באמת כאילו. הם חוזרים על אותו שיר 7 פעמים. תקשיבו, אני חייבת לספר לכם על השיר הזה. איזה? הללויה. מני גל. זה שיר סיפור עם מיכל, נכון? מני גל הוא אבא של איה גל. איה גל, חברה שלי מהתנועה. והוא הלחין את השיר הזה. עכשיו, מה שנורא יפה פה, זה שבפזמון יש הללויה וזה השיר עולה מכל פינות העיר, כשהאדם ושתי עיני ביתו שרים הללויה. וזוהי איה גל. לא, כי זה לא, הוא כתב את זה, הוא הלחין את זה, אבל בכל זאת זה יפה. אדם חוזר, ימות צנוע ובדל.